cosa no book. עד עכשיו שאלתם בסדר. בסדר, עכשיו ההזדמנות שלכם לזרוח. כן? דומה לי קצת. אנחנו עם הקצת שערות, יש לנו אחווה סודית. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my heart of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be. Don't be afraid, you're my mate.
קיס. רוצה לסיים את דוקנו. רוצה להזמין חזרה במה את אריק סיני.